אני רויטל אברהם, בת 19, עומדת לפני הסוף. צעירה, אבל השערים בפניי נסגרים. אני מרגישה כמו פרח יפה שסוגרת עליו. גם אני כמותכן חלמתי רבות על הילדים שיוולדו לי, על הבעל שאחיה איתו, המקצוע שעסוק, אבל אלוקים גזר אחרת, והיום אני יודעת שאם הייתי חיה את חיי אחרת, זה לא היה קורה. נולדתי למשפחה דתית במרכז הארץ. מיום שעמדתי על דעתי, ידעתי שאני ילדה יפה. מאז שהייתי ילדה בגן, הייתי מאוד מושכת תשומת לב. גדלתי בידיעה שנתברכתי ביופי אדיר, ואני לא מגזימה. מנת היופי שקיבלתי היא משהו יוצא דופן במיוחד. הוריי החכמים ניסו לגמד בעיניי את עצם היותי יפה, והשתדלו להמשיך בסדר חיים תקינים ובלי התייחסות מיוחדת. אבל אני, שהייתי ילדה חכמה מאוד, גידלתי וטיפחתי את היופי הזה יותר ויותר. למדתי להבין שיופי כמו שלי צריך לנצל. אהבתי ללבוש בגדים צמודים שהבליטו את גופי. שערי הארוך המיוחד היה תמיד גורם להתפעלות רבה. וכך, כל פרט במראה החיצוני נמדד בתשומת לב רבה. נהניתי לחוש איך מבטי האנשים נדבקים בי לרגעים ארוכים. בהבנותיי זה עשה לי טוב. הייתי שיכורה מרדיפה אחרי עוד בגד בולט ועוד מראה שחצן שיסובב את כולם. היום אני יודעת בוודאות שהכשלתי מאות ואולי אלפי אנשים בלבוש שלי. עשיתי זאת בהנאה אמיתית. האיתות הראשון היה בערב אחד. עמדתי במטבח וטיגנתי חביתה. שערי הארוך היה סוף וקצוותיו נוגעו באש שמתחת למחבת. בתוך שניות הפך שערי ללהבה של אש גדולה ואדמונית. איך שחפתי בבית החולים בוכה בהיסטריה מרוב צער על שערי השרוף. ואבי יושב לצידי מנחם ומרגיע. רויטל, אלוהים עשה לנו נס. יכולת כולך להישרף. אנא תביני, זה לטובתך. תשתני והכל מאחורינו. אבל אני לא שמעתי. בגיל 16 מטבע הדברים גדלתי והתייפיתי. לא יכולתי שלא להתאפר. זה כבר הפך להיות חלק ממני. באותה התקופה הסתבכתי קצת יותר לעומק. לא יכולה לפרט על זה עכשיו. קשה לי מאוד, אבל תבינו. שכחתי לספר. הייתה לי סבתא צדיקה שהייתי קשורה אליה מאוד. היא מאוד כאבה את המצב הרוחני שלי והייתה מנסה בכל דרך לחזק אותי. היא הייתה נותנת לי כסף לקנות בגדים יותר צנועים, אבל גם זה לא עזר. ואז זה הגיע. אמנם בהדרגה אבל בעקביות. בהתחלה היו כאבי ראש סטנדרטיים. אמא שלי אמרה שאני עייפה ולומד קשה ושיקח לי מנוחה, אבל הלב שלי הרגיש אחרת. כשישבנו אמא ואני בחדרו של הרופא, הפנים שלו אמרו הכל, כזאת בחורה יפה וכל כך חולה. אלוקים הטוב, אתה טוב, ואני לא שמעתי לך אבא. איך התעלמתי מרחמך הרבים? תוך מספר חודשים נותרתי קרחת חיוורת וחלשה. כל רופא שטיפל בי ציין באוזניים שיש לי יופי נדיר וזה צבט לי את הלב. השם נתן לי פיקדון יקר, יופי מיוחד, ואני השתמשתי בו הפוך. במקום לשמור עליו הפקרתי אותו. הכרית ספוגה בדמותיי. אני כותבת בשארית הכוח הלוקים. אני מבקשת. תאמרנו שההתחזקות הזאת תהיה לרפואתי. אני מתחננת. צריך להיות.